Aujourd'hui, il y a une désinhibition de l'acte antisémite. إنجازا عملي في تاريخ الصراع مع المحتل. באותה עת חגגו בחניון רעים אלפי בני אדם במסיבה, בלי לדעת שעשרות מחבלים מאגפים אותם מכל הכיוונים, ברגל ובכלי רכב. לשכב על הרצפה בבקשה. שעות רבות שבהן לעורף ולפיקוד הישראלים אין שום מושג מה מתרחש באמת. אין שום מושג עד כמה עצומה ואכזרית המתקפה. הם הגיעו לטווח קצר מאוד מהמבלים ולא הותירו להם סיכוי. תוך כדי מנוסה אנחנו רואים אנשים שחוטפים כדורים ונפצעים, אנשים Quand les secours arrivent, ils ne peuvent que constater le massacre.